בסלון יושב, יום שישי קצר מדי לך. אני בענייניי, קורא עיתון, מדליק סיגריה, מבט שולחת שאומר את הכל. לא יאומן, אנחנו יחד ממשיכים לגלות. בתוך מסך הטלוויזיה רואים חדשות על הפנים שלך, יש אור חדש, את מי מתבוננת, שואלת מה יהיה. אני שותק ומחייך, קם להכין קפה. Oh, my God.